עוגת גזר פחושה ללא סוכר עם אגוזי מלך תוך 10 דקות עבודה. 10 דקות עבודה. בואו נתחיל. לקערה מוסיפים 180 גרם קמח לבן רגיל, כוס ושליש, חצי כפית אבקת סודה לשתייה, כפית שלוחה של אבקת אפייה, חצי כפית קינמון או כפית שלוחה, חצי כפית אגוז מוסקת. פה לא חייב לערבב, פשוט שכחתי לשים את הסטיביה, אז הנה, מוסיפים 6 כפות גדושות של סטיביה או כוס אחת של סוכר חום, אבל הסטיביה זה חוסך לנו את כל הסוכר, אז עדיף פחות משמין. מוסיפים את הסטיביה, את 6 כפות האלה, מערבבים את הכל טוב טוב טוב. שומרים את הקערה הזאת בצד, לוקחים קערה אחרת, מוסיפים 2 ביצים ו3/4 כוס של שמן, 180 מיליליטר, ומערבבים את כל הדבר הזה עד שזה מתאחד בכיף, ושומרים את זה בצד. אחרי שסיימנו לטפל בביצים והשמן, לוקחים את הקערה עם הקמח, מוסיפים 60 גרם אגוזי מלך כחצי כוס, מוסיפים את הערובת הביצים והשמן, מוסיפים 3 גזרים גדולים מגורדים בפומפייה. אני גרסתי במעבד מזון כי וואלה הייתה לי תקלה שמה, חתכתי את עצמי, הפומפייה נעלמה לי, אבל בסדר, זה בסוף גם עבד לי. מעבד מזון בפולסי, מערבבים את הכל טוב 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 עד לאיחוד מושלם של כל המחלוטיאדה הזאת של העוגת גזר. מעבירים את כל המחלוטה הזאת לתבנית English cake, מיישרים את הכל טוב טוב יישור כיפי, מכניסים לתנור לאמצע, התנור שחומה מראש ל-175 מעלות לכ-45 דקות, אחרי זה מוציאים, נותנים לעוגה להצטנן, חותכים אותה. איזה עוגה יפה יש לנו, אחלה עוגת גזר ללא סוכר. ללא סוכר. שיהיה בתיאבון.
עוגת יום הולדת הכי טעימה בעולם. עוגת שוקולד עשירה, טובה, והכי חשוב שהיא גם פרווה. בואו נתחיל. בקערה גדולה מוסיפים 30 גרם קקאו כשליש כוס. אל תשכחו להדליק את התנור. כפית נסקפה מגורען, פלוס חצי כוס של מים רותחים. מתחילים לפתוח את הקקאו, מערבבים אותו היטב עד שהגושים ייעלמו ועד שהניחוחות יעלו למעלה. לאותה קערה מנפים את הקמח, קמח עוגות 190 גרם, כפית סודה לשתייה וקמצוץ של מלח. מנפים את הכל היטב. מוסיפים כוס אחת של תחליף סוכר ללא טעם לוואי כ-200 גרם. מתחילים לערבב את התערובת הזאת. לאחר ערבוב קליל מוסיפים כפית תמצית וניל וכף אחת של חומץ. מוסיפים את השמן כשליש כוס וחצי כוס של 120 מיליליטר מים פושרים. מערבבים את הכל עד לקבלת תערובת שוקולדית טעימה במיוחד שאפשר לטעום אותה עם האצבע. תבדקו שאין גושים. תטעמו עם האצבע שהטעם מספיק טוב לכם, מספיק מתוק. סדרו נייר אפייה בתבנית בקוטר 18 או 20. תדביקו נייר אפייה. בינתיים אני יכול לספר לכם שאתם יכולים לחפש פודיק ביוטיוב, להירשם לערוץ שלי כמנויים, ללחוץ על הפעמון ולקבל בהתראה את כל המתכונים שעולים. תעבירו את השוקולד לתבנית, תטפחו קלות ותכניסו לתנור שחומם מראש ל-180 מעלות, לשלב אחד מתחת לאמצע לכ-45 דקות או עד שקיסם נכנס לאמצע ויוצא יבש. חלצו את העוגה מהתבנית בזהירות, תנו לה להתקרר, ובינתיים בואו נעבור לציפוי השוקולד הפרווה. לקלחת או סיר קטן מוסיפים 100 גרם שוקולד מריר ללא תוספת סוכר, פלוס 2 כפות של חלב שיבולת שועל, כף סירופ מייפל, 2 כפות שמן קוקוס וכפית של נסקפה מגורען. מערבבים את הכל, את כל המחלות השוקולד הזאת בעוצמה נמוכה, 3 באינדוקציה, עד להמסה, ואל תשרפו את זה בבקשה. אחרי שהמסתם את הכל כמו שצריך וציפוי השוקולד שלנו מוכן, תחוררו את העוגה בעזרת קיסם, ממש בעדינות, תחוררו את כל כולה, ותצפו אותה בציפוי השוקולד הפרווה, כך שיחדור לכל החורים בתוכה. פזרו סוכריות צבעוניות אם אתם רוצים, ושיהיה לכם בתיאבון. אני הייתי שחר מהבלוג של פודיק. אנחנו נתראה במתכון הבא. הגיע הזמן לחתוך את העוגה ולאכול.